אז ככה, סלקום התגרו אותנו להתחפש לסדרות שלהם, אבל יש חוקים. צריך להעלות תחפושת רק מדברים שיש בבית. וצריך לבחור סדרה מהסלקום TV, אבל מהטופ 10. אוקיי. רגע, אז בואי נחפש. משחקי הכס. שווה משחקי הכס. כן. יו, אני לא טוס הלבן, אני אוהב על הטוס הלבן. אני יכול להיות טניה? או, האחרונים מבינינו. יא. אני ראשונה. אומייגאד. יואו, תראית מהממת, אימאלה, הורסת. אני גם נראית הורסת, לא? את נראית מדהים. רגע, מה הקשר לפטריות? אה, פטריות זומבי כאילו, אוקיי. נו מה, אנחנו דומים לדמויות? עמדנו באתגר? עמדנו באתגר, תגיבו דחוף, נו, אני רוצה לראות, אנחנו מחכים.